שלום לכולכם, שלום לכולכן, ברוכים וברוכות הבאים ללימוד על פרשת תצווה, הפרשה השמינית בספר שמות, ונמצאת איתי היום חברה אהובה וותיקה, רבה נעמה דפני קלן, מקהילת אוהל אברהם בחיפה. בואו נעלה את המצגת. היום רק אני אזכיר שהיום אנחנו נעשה קצת אחרת מאשר בדרך כלל, זה לא שיעור בשידור חי, כמו שנהוג אצלנו תמיד, אלא הקלטנו מראש, מפני שהזמן הקבוע של השיעור שלנו הוא בזמן של פורים פרזות, הוא בזמן של פורים פרזות, ולכן חשבנו שיהיה טוב להקליט את הדברים מראש. אני מעלה את המצגת. אם כן, פרשת תצווה, זו הפרשה שלנו, והיא מתחילה בפרק כ"ו בספר שמות, פסוק כ', וממשיכה את פרק ל', פסוק י', פרשה לא ארוכה במיוחד. בואו נראה מה היא צופנת לנו בחובה. אז אנחנו רואים כאן את הציווי לקחת שמן להדלקת המנורה, ואנחנו רואים את הציווי על הכנת בגדי אהרון, בגדי הכהן הגדול, בעצם 8 בגדים יש לכהן הגדול, חושן, אפוד, ציץ, מעיל, כתונת, מצנפת, אבנת ומכנסיים. בואו נראה רגע דוגמה לעניין הזה. שימו לב שרוב התמונות שיש בידינו זה תמונות נוצריות, אבל זה בסדר, כן? אין כל כך הרבה תמונות יהודיות של בגדי הכהן הגדול. הנה כאן אתם רואים לפחות חלק מהבגדים, אתם רואים את הציץ, אתם רואים את האבנת, אתם רואים את החושן ואת האפוד. מה עוד יש לנו בפרשה? אחרי ציווי הכנת הבגדים של אהרון הכהן, יש ציווי על הכנת בגדי הכהנים, מה שנקרא אחר כך כהן הדיוט, כלומר כהן הפשוט, ולכהן ההדיוט יש רק 4 בגדים, כתונת, אבנת, מגבעת ומכנסיים. בהמשך אנחנו נראה ציווי על קורבן המילואים, אחר כך קורבן התמיד, שהיה מוקרב בבית המקדש פעמיים ביום, קורבן תמיד של שחר וקורבן תמיד של בין הערביים, ואחר כך התפילות שלנו במידה רבה באו להחליף את תפילות הקורבנות התמיד. אנחנו נקרא על מזבח הזהב, ובעצם זה הדברים שיש לנו בפרשה. עכשיו שימו לב, זאת הפרשה השנייה מתוך 4 הפרשות, או 4.5 אפילו פרשות, שמדברות על בניית המשכן. יש לנו 2 פרשות שהתפקיד שלהם הוא הציווי על הכנת כלי המשכן וכלי הכהנים, ו2 פרשות שיתארו את ביצוע הציווי. התחלנו בפרשת תרומה בשבוע שעבר, ועכשיו תצווה, ועולה השאלה, למה אנחנו צריכים תיאור כל כך ארוך, בעצם כמעט יותר משליש אפילו מספר שמות, מוקדש לעניין הזה של הכנת אוהל מועד, שזה מוסד שפעל בישראל במשך כמה עשרות שנים, אבל למה יש לנו תיאור כל כך ארוך? בעיקר בהתחשב בעובדה שבריאת העולם כולה מתוארת בתורה בפרק וחצי בסך הכל. איך אפשר להבין את הדבר הזה? אני רוצה לשאול אותך, הרבה נעמה, מה את אומרת? מה דעתך בעניין הזה? איזה כיף היה, אם כל פעם שהייתי מנסה לארגן משהו, זה היה כמו בריאת העולם. פשוט הייתי אומרת, והיה קורה. זה נראה לי אלוהים יכול או יכולה לעשות את זה. אני חושבת שיש משהו בחוויה האנושית שמתכננים, בטח אם יש עוד מעורבים בדבר, ואז צריך להסביר בדיוק, ואז הוא לא מבין, וצריך להסביר עוד פעם, ואחר כך כשמסיימים את כל התהליך, אז מי צריך את כל הפרטים האלה? אבל אם אנחנו רוצים שאנשים יהיו שותפים, אז אין ברירה. ואני חושבת שההבדל בין בריאת העולם למשכן הוא בדיוק זה. אלוהים ברא את העולם, הוא יכול היה לבד לעשות את מה שהוא רצה, יופי. במשכן הוא בוחר לערב אותנו. ואני רבת קהילה, ברגע שמערבים אנשים, אז מצד אחד התוצאה הרבה יותר מדויקת ונכונה. ואנשים מרגישים שזה שלהם. כל הורה יודע את זה, שכשפשוט עושים משהו בשביל הילדים, או עושים משהו עם הילדים, היחס הוא אחר. ומצד שני זה לוקח זמן, ויש קצת טעויות, והוא לא הבין, והיא לא הבינה. אז זאת נקודה אחת, אני חושבת שכשמנסים לעשות שותפות, משלמים בתאומים. אבל מצד שני יצרנו עולם קטן משותף, שאנחנו לא עורכים בו. אני חושבת על ההבנה הזאת שהמשכן הזה, אוהל מועד, גם לי יש חלק בו, זה חוויה מרטיטה ומרגשת. הרי יכול להיות שאני תרמתי
לחלק שלעולם לא אוכל להיכנס בו. מעולם לא אוכל להיות שם, אבל אני יודעת שמשהו שם הוא ממני. זאת חוויה נפלאה בעיניי. ומזווית אחרת, ופה אני מתחברת לשירה של חווה פנחס כהן, תפילה לאם בטרם שחרית, יש משהו בפרטים שאנחנו נוטים לזלזל בהם. כן? ויומר ויהי אור, פואטי ונפלא. אבל החיים לא נראים ככה. לא החיים של הכהן הגדול, לא החיים של הורה, לא החיים של סבא וסבתא, יש המון פרטים שצריך להתעסק בהם. בסופו של דבר היום-יום נראה הרבה יותר דומה לבניית המשכן. את זה צריך להזיז ואת זה צריך להרים וצריך כאלה ובגודל הזה ומהחומר הזה ואלה החיים. ואולי בתוך כל התנהלות הזומים של ילדיי, מרובי הפרטים, אני מבקשת לקרוא את הפירוט הזה, שהוא לא תמיד מעניין, סליחה, בתור איזושהי אמירה שאומרת יש משמעות ויש קדושה שתמונה בפרטים הקטנים. זה לא רק הציור הגדול, אלא גם הנקודות הקטנות הם פוטנציאל. הם פוטנציאל לחיבור ולקדושה ולבריאה, ואולי זה אמור לתת לנו קצת השראה ונחמה כשאת רוב יומנו אנחנו מבלים ומבלות בפרטים, וכשחושבים על מה הכהן הגדול עשה, או הכהנים בכלל, גם רוב שגרת יומם הייתה מורכבת מפרטים לא בדיוק מרנינים בהכרח. אולי זה רק אני מבקשת למצוא קצת נחמה. נעמה, את יודעת, בזמן שאת דיברת, אני לא יודעת אם שמת לב, הייתי לרגע קדחתנית כאן, והייתי קדחתנית כי אני פשוט ביקשתי למצוא את השיר שאת דיברת עליו, השיר הנפלא של חווה פנחס הכהן, ואני רוצה להעלות אותו כאן, אולי נקרא אותו. את רוצה לקרוא אותו? אני אקרא אותו? תקראי. בשמחה. הוא מופיע בסידור. כן, אני מוציאה אותו כאן מתוך סידור תפילת האדם. כשאת דיברת כשאנחנו יוצרים דברים ביחד וזה לוקח לנו הרבה זמן, חשבתי בדיוק על הביטוי שאני לא יודעת מי אמר אותו, כשאתם רוצים להגיע מהר תלכו לבד, וכשאתם רוצים להגיע רחוק תלכו ביחד, וזה מה שאת מתארת כאן לגבי העבודה הקהילתית. אני חושבת שזה גם נכון לגבי הסידור שלנו, שאת ואני וכל כך הרבה אנשים היו שותפים ביצירה שלו, ובעצם לכן הוא שייך לכל כך הרבה אנשים ונשים. אני מסכימה. תפילה לאם בטרם שחרית. בשעה שאני עומדת לבשל דייסת סולת, הסר ממני כל מיני מחשבות זרות. וכשאני נוגעת בגב התינוק ומדע חומו, שילכו ממני כל מיני טרדות, שלא יבלבלו מחשבותיי. ותן לי אומץ לזכך פניי, שיוכל כל אחד מילדיי לראות פניו בתוך פניי, כמו במראה רחוצה לקראת חג. ואת החושך המשוקע מפנים פניי, כסה באור. שלא תפקע סבלנותי ולא איחר גרוני מצעקה מתחבטת ומתאבא. שלא יהיה לי רפיון ידיים מול הבלתי נודע. ושלא ייפסק אף לא לרגע מגע בשר בבשר ביני לבין ילדיי. תן בי אהבתך, שיהיה בי די לעמוד בפתח הבית ולחלקה בפשטות. בה פורסים לחם ומורחים חמאה כל בוקר מחדש. ניחוח חלב רותח וגולש, וריח הקפה מכסים על קורבן תודה, וקורבן תמיד שאיני יודעת איך נותנים. וואו, זה נהדר. ועכשיו פתאום אני חושבת על זה שגם השיר של חווה פנחס הכהן נגמר בעניין של קורבן תמיד, שגם הוא מופיע בפרשה שלנו. אז תודה רבה על החיבור הבאמת באמת באמת מופלא הזה. וכמה קשה לתת קורבן תמיד. קורבן תודה זה הרבה יותר קל. זה נכון, אבל משהו שהוא שגרה. בכלל אני חושבת שכל המאמץ היהודי הוא להכניס, לא יודעת אם כל המאמץ, אבל חלק גדול מהמאמץ היהודי הוא להכניס את הקדושה לשגרה, למצווה השגרתית, ליום-יום, לתפילה, לאכילה, לקימה בבוקר. וזה מאבק כל הזמן, אני חושבת, איך בתוך השגרה מנכיחים קדושה ומשמעות, ולא רק ברגעי שיא. כן, קורבן תודה וקורבן תמיד. תודה רבה. רגע, אני מעלה לנו עוד פעם את המצגת שלנו. אז בעצם מה שחשבנו היום, נעמה, להתמקד בו, זה בעיקר העניין של החושן, של אבני החושן. תראי את התמונה הנפלאה הזאת של מיכל בן חמו, מתוך האתר של 929. זה קצת סותר מה שאמרתי קודם, כי זו תמונה כן יהודית, אבל היא כל כך, היא באמת נפלאה בעיניי.
אז קודם כל, הבטחתי שאני אביא מתוך הספר של, ספר החלות של ג'ודי בראון דייוויס, שהיא אחת השותפות הקבועות שלנו בלימוד הזה. והיא, נעמה, אני לא יודעת אם את שמעת את זה בשבועות הקודמים שלנו, אבל היא לקחה לעצמה פרויקט לאפות חלות כל שבוע שמתאימות לפרשת השבוע. אז הנה, יש לה כאן חלת חושן, ואם תשימי לב, על כל אחת מהאבנים יש איזשהו ציפוי מיוחד משלו. פה יש שיבולת שועל, ופה יש צנוברים, ופה יש סומסום. אז זה החושן של ג'ודי בראון דייוויס. הוא חושן שממש מזמין חלוקה. נכון, את ממש יכולה לדמיין איך כל אחד לוקח את החלק שלו. מחבר אותי מאוד לשיר הקודם. בואי נקרא את הפסוקים שמדברים על החושן, ונראה לאן הם לוקחים אותנו, בסדר? ועשית חושן משפט, מעשה חושב כמעשה אפוד תעשינו, זהב, תכלת וארגמן ותולעת שני ושש מושזר תעשה אותו. זה מעניין, אנחנו כאן לפני פורים, אז כל החומרים של המשתאות היקרים האלה בארמון אחשוורוש. רבוע יהיה כפול זרת אורכו וזרת רוחבו, ומילאת בו מילואת אבן 4 טורים, אבן, טור אודם פיתדה וברקת, הטור האחד, והטור השני נופך, ספיר ויהלום, והטור השלישי לשם שבו והחלמה, והטור הרביעי תרשיש ושוהם ויושפה, משובצים זהב יהיו במילואותם. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, 12 על שמותם, פיתוחי חותם, איש על שמו תהיה ל12 שבט. את יודעת, המורה שלי בבית ספר, בכיתה ג' אני חושבת, הכריחה אותנו ללמוד בעל פה. גם אותך עוד היו מכריחים ללמוד בעל פה, את צעירה ממני. יש בזה משהו, כן? החומרים האלה, המיוחדים שבדיעבד גם מייצגים את השבטים השונים. אז בואו נשים לב באמת, יש לנו כאן 4 טורים, ואבני החושן, אודם פיתדה וברקת, נופך ספיר ויהלום, לשם שמו והחלמה, תרשיש ושוהם ויושפה. ואז נאמר לנו, והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל 12 על שמותם. כל אבן מייצגת את אבני החושן שנמצאות תמיד על חזהו של הכהן הגדול. בין המדרשים הרבים שיש על העניין של אבני השוהם, בחרתי להביא כאן את המדרש משמות רבה, פרשה ל"ח, ונאמר כך, כן, שזה בעצם מסביר לנו גם את המוטיב האומנותי שאנחנו נראה אחר כך באמת בייצוגים האומנותיים של החושן. טור אודם פיתדה וברקת, הטור האחד, על האודם היה כתוב אברהם, יצחק ויעקב וראובן, ועל פיתדה היה כתוב שמעון, ועל ברקת היה כתוב לוי. והטור השני נופך, ספיר ויהלום, על נופך היה כתוב יהודה, ועל ספיר היה כתוב יששכר, ועל יהלום היה כתוב זבולון. והטור השלישי לשם שבו והחלמה, על לשם היה כתוב דן, על שבו היה כתוב נפתלי, ועל החלמה היה כתוב גד. והטור הרביעי תרשיש ושוהם ויושפה, על תרשיש היה כתוב אשר, על שוהם היה כתוב יהוסף, על יושפה היה כתוב בנימין שבטי ישורון. עכשיו, זה מעניין אותי רק לשים לב לעניין הזה, מה פתאום אברהם, יצחק ויעקב נמצאים לנו כאן, ולא רק השבטים. אז קודם כל באמת הרצון להכליל גם את האבות, ואנחנו בטח נעמה היינו אומרות שגם אנחנו רוצות להכליל את האימהות. צריך לשים לב גם שבתוך 12 השבטים כאן, 12 אבנים, אין ייצוג לדינה, והיום יש בקרבנו אנשים ונשים שרוצים להנכיח את השבט האבוד והשכוח של דינה, ותשימי גם לב שעל השוהם היה כתוב יהוסף, או יוסף, ולא אפרים ומנשה, שזה בניו. אז זה גם כן משהו מעניין, שאני חושבת שזה ככה מעלה שאלות על את מי אנחנו מנכיחות, את מי אנחנו לא מנכיחים, מי נמצא בתוך הסיפור, מי לא נמצא, מי נמצא ברקע של הדברים, כי כבר אמרנו בשיעורים שלנו פעם, שזה מעניין עם אפרים ומנשה, למה ליוסף יש 2 שבטים, ולפחות לפי אחת המסורות המדרשיות, יוסף נשא את אסנת, לא, יוסף נשא את אסנת,
אבל לפי אחת המסורות המדרשיות, אסנת הייתה ביתה של דינה, וככה אנחנו מנכיחים גם באופן שתוק ואגבי ונסתר את דינה בתוך הסיפור הזה. אז כאן זה לא מה שקורה. את רוצה להגיד על זה משהו? אני חושבת על המרחב הזה, שבו יש לי טבלה של 4x3 כדי לייצג את כולם. ואם הייתי צריכה לעשות את זה עכשיו לחברה הישראלית, הייתי מסתבכת מאוד. האם אני באמת הולכת על איזשהו ייצוג מספרי, כן? כמו בכנסת נניח. האם אני הולכת על ייצוג מגדרי, או מגזרי, או לפי תחביבים, או לפי צבע עיניים, איך מחלקים? ואני מרגישה שיש משהו בחלוקה קצת מוזרה הזאת, בגלל שמתעקשים להכניס את אברהם, יצחק ויעקב, וזה קצת משנה את הכל, זה קצת מזכירה לנו שאי אפשר באמת. אי אפשר באמת לבוא ולהגיד, הנה על החושן בצורה מסודרת, כל אחד ימצא וכל אחת תמצא את הייצוג שלה. אנחנו נורא מנסים ואנחנו נורא משתדלים, אבל זה כאילו כל כך מזמין סדר, והם לא מצליחים. אז יש אולי איזשהו פער בין הרצון שנהיה כולנו מיוצגים, לבין היכולת שלנו באמת להכליל ולחשוב תמיד על כולם, שהוא פער מצער, אבל אני תוהה אם הוא בלתי נמנע באיזושהי דרגה כזאת או אחרת. אני שומעת אותך, ואנחנו נגיע עוד לדבר על זה תכף, אבל אני שומעת אותך, אז פתאום יש לי מין דימוי בראש של חושן שהצבעים בו הם כאלה פלואידים, וצבע נכנס לצבע, כי לפעמים אנחנו חלק מיותר מאשר שבט אחד, אנחנו חלק מכל מיני שבטים. רק אני רוצה להגיד על ההנכחה של אברהם, יצחק ויעקב כאן, בצד ראובן, שיש כאן גם עניין פונקציונלי. הרי את יודעת שחלק מהעניין, מהשימוש בחושן, היה כדי לתת תשובות. החושן תפקד כאיזה מין אורקל, כן? הכהן הגדול היה שואל שאלות, או שהיו שואלים אותו שאלות, והאבנים היו מאירות בסדר מסוים, ויוצרות לנו מילים. עכשיו, הבעיה היא שאיך את מבינה את זה? כי נגיד בשם שמעון, יש 5 אותיות, איזה מהם את צריכה לספור, כן? אז כלומר, האורקל, כמו האורקל כדרכו, מצד אחד נותן לך תשובות מאוד מאוד נחרצות, מצד שני התשובות האלה לגמרי פתוחות, ולמה אנחנו צריכים את אברהם, יצחק ויעקב? כי יש אותיות שלא מופיעות ב-12 השמות של השבטים, לכן אנחנו צריכים גם אותם. אז זה עוד סיבה למה הם מונחכים כאן שמות 3 האבות. אז הנה, יש לנו רק סימנתי ככה שנראה באמת את שמות השבטים והאבות בירוק, שמות האבנים בכחול. וכאן באמת שקצת חיפשתי, האמת שלא הכרתי את זה, אבל יש בול מלפני 9 שנים, שיצרו אותו טוביה קורץ ודוד בן הדור. לקחתי את זה מתוך האתר של בולאי ישראל. הבול עצמו זה רק החלק המסומן, אתם רואים את הקבקוב הזה, זה בול של 5 שקלים, גיליון מזכרת, כן, אז אנחנו רואים גם את התמונה מסביב, וכאן אנחנו רואים את הכהן הגדול, ניצב ליד ירושלים, והדגם של ירושלים זה דגם שבטח מוכר לך היטב, זה מה שאנחנו הירושלמים קוראים דגם הולילנד, כלומר הדגם שהיה פעם בהולילנד, עכשיו הוא במוזיאון ישראל של ימי בית שני, שהקים אותו ותכנן אותו פרופסור מיכאל אביונה, זכרו לברכה, לפני כ-60 שנה. ומה שנחמד בדבר הזה זה שיש באמת ייצוג, אני לא הבאתי כאן את כולם, הבאתי רק 4 דוגמאות, של כל אחד מהשבטים, רגע, נזיז את זה כדי שיוכלו לראות, כן, ועם האבן שלו, אם כי את יודעת, יש גם, בחרנו לא להיכנס לזה, יש גם קצת שאלה, מהי באמת, איך באמת לזהות מדעית, כן, את כל אחת מהאבנים האלה, מהי בדיוק, כן, האם השוהם זאת אבן שהיא שחור חום, שחום, או שזה משהו אחר, אז באמת יש כל מיני זיהויים לעניין הזה, וגם כאן עוד פעם אנחנו פוגשות את השאלה של הדברים שהם מצד אחד מאוד מאוד נוקשים ומאוד מאוד מובנים, ומצד שני מאוד סודיים, מאוד קריפטיים, מאוד מאוד לא מתמסרים בקלות. אני חושבת שיש כאן עוד מתח שהוא סביב המשמעות. האם אנחנו באים ואומרים, איזה יופי, כל שבט יש לו צבע משלו, וכמה יפה ונאה להתפלל ביניהם, או שאנחנו הולכים לעולם שמנסה לייחס סגולות לאבן, שזה עולם שאני קצת נרתעת ממנו, אבל הוא עולם שבהחלט קיים.
אומרת, באיזה מידה ומה האבן הזאת מסמלת? האם יש סמליות עמוקה יותר בין נפתלי להחלמה, או שלא, והאם יש איכויות מסוימות לאבן או לצבע או לשם, ואני חושבת שלפעמים אנחנו קצת כמו האורים והתומים באמת, אנחנו מנסים למצוא משמעות, ואני מניחה שנושא זה גם יחזור כל הזמן, המתח בין הייצוג לסמליות. מה בעצם אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים אני מיוצגת כאן? באיזה רמת עומק הייצוג הזה מגיע? ואני רוצה להגיד שזה כנראה התכשיט שאנחנו יודעים עליו הכי הרבה מהתנ"ך, נכון? יש משהו מאוד נחמד, צריך להביא צורף או צורפת בפעם הבאה. אני חושבת שיהיו כאלה שקצת יתנגדו לכינוי שלך לדבר הזה כתכשיט, אבל אני כן חושבת שזה מעניין להסתכל באמת על בגדי הכהן הגדול, כי אם אנחנו אומרים שהחיצוני הוא סתמי, ומה שחשוב זה המהות הפנימית והרגשות האמיתיים, כאן יש באמת דגש מאוד מאוד רציני על הצורה החיצונית, והכהן הגדול צריך להיות אדם שהוא מאוד מאוד מרשים, שיש לו איזושהי משהו מאוד מאוד מרשים, והבגדים שלו הם תכשיט לו. ללא ספק, אני חושבת שצריך לראות את זה ככה, גם אם זאת אמירה שאולי יכולה לעורר התנגדות. אבל אני חושבת שתכשיט זה לא אומר שאין בו משמעות. אני חושבת, למשל, כמה אנשים יש להם שרשרת דווקא, או טבעת שיש לה סמליות עמוקה מבחינתם, והם הולכים איתה כל הזמן, להבדיל מבגדים שאנחנו נוטים, כך אני מקווה, להחליף מדי פעם. יש אנשים שזאת השרשרת שלהם. לפעמים יש שם את מספר הילדים, לפעמים זה משהו שהם קיבלו מדורות קודמים, לפעמים זה משהו שהם רכשו לעצמם בעת משבר או מעבר, או שיש איזושהי מילה מחזקת. אני חושבת שתכשיט הוא לא דבר שטחי, להפך הוא משהו שהרבה פעמים מלווה אותנו ביומיום שלנו, שאנחנו בוחרים לעטות על עצמנו, להבדיל מדברים שאנחנו נולדים איתם, ואני חושבת שדווקא בתכשיט יכול להיות משמעות עמוקה. לא חייב, אבל יש שם פוטנציאל. אני רק רוצה לעורר את תשומת ליבך לזה שאת השתמש כמה פעמים בדקות האחרונות במילה סמלי, ואני לא בטוחה שזאת המילה שאני הייתי בוחרת בה, לפחות לא לחלק מהדברים, כי אני חושבת שכשאהרון הכהן לבש על עצמו את השבטים, זה לא היה משהו סמלי, אלא זה היה משהו מאוד מאוד קונקרטי, וכשאני עונדת את הטבעת של סבתא, אז זה הדבר, כן? זה לא משהו שמסמל משהו אחר, אלא אז זאת הנוכחות, ואני חושבת שאת גם מזהירה אותנו מפני ייחוס משמעויות מרפאות או אחרות לאבנים או לחפצים. אז בואו נשאר באמת במתח הזה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מעניין. אני עוברת עכשיו לבול אחר, מאוד מאוד ישן דווקא, באמת אם ראינו קודם בול יחסית חדש, אז זה בול יחסית מאוד מאוד ישן, משנת 1952, עיצב אותו אוטה וליש, אני מקווה שאני הוגה את השם שלו נכון, ותשימי לב, המספר שלו בקטלוג הבולים הישראלים הוא 75, כלומר הוא ממש ממש מוקדם, ואת רואה כאן את סמל מדינת ישראל, שעליו דיברנו בפרשת תרומה, ומסביב השבטים, כאן זה לא בנוי כחושן, אבל אנחנו רואים את הסמלים של האבנים של השבטים השונים. ואני לוקחת אותנו רק רגע למקום אחר בתורה, מחוץ לפרשה שלנו, מספר במדבר, פרק ב', ושם נאמר, וכאן אנחנו תכף נעשה את הקישור בין הדגלים של השבטים, ובין המחנות של השבטים, לבין אבני החושך. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, איש על דגלו ואותות לבית אבותם יחנו בני ישראל, מנגד סביב לאוהל מועד יחנו. אז הנה אנחנו רואים את המילה אותות, שבעל פיוט קדום עתיק, שאנחנו לא יודעים את שמו, אבל פרופסור פליישר פרסם את הפיוט הזה, פייט לנו את 12 השבטים ואת האבנים. אגב, זה מוטיב ידוע בפיוט הארץ ישראלי הקלאסי, של רבי אלעזר הקליר ושל אחרים, למנות 12 שבטים, ו12 מזלות, ו12 האבנים, ו12 החודשים, כן? יש פיוטים שלמים זה מין חידת חמיצר, וכל פעם אנחנו צריכים לזהות במה מדובר, אם כי הסדר הוא קבוע, זה נותן לנו רמזים. וכאן יש לנו באמת איזשהו
פיוט, אני גם ציטטתי אותו בספר שלי בזמן, שהוא בנוי מאקרוסטיכון, שמתחיל לנו באות כף, תשימי לב, מכף עד תף, כלומר המחצית השנייה של האותיות, ויש בו חריזה, ויש בו את האבנים, ויש בו השבטים. כולל באודם ראובן על ימות, להיות כפיתדה שמעון במלחמות, מבהיק כברקת לוי לדמות, נדמה יהודה בנופך בנעימות, סוכר יששכר בספיר בבינת חוכמות, עולה זבולון ביהלום להידמות, פוער דן בלשם ברקימות, צוין נפתלי בשבו ברוממות, קושת גד כהחלמה בסיומות, רוקם אשר בתרשיש בתעצומות, שובח יוסף בשוהם בתקומות, תואר בנימין ביושפה ברוממות. עד כאן הפיוט. מה את אומרת על הפיוט הזה? אני אומרת שאם הייתי קוראת אותו בתקופת המקרא, אז הייתי מחפשת את עצמי. כאילו הייתי מחכה לרגע שזה יהיה השבט שלי. ואיבדנו את זה. אז אני תוהה, על כל דבר אני אומרת, זאת אני, אולי אני קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, אבל יש איזושהי חוויה של היכללות בחושן שקצת איבדנו, בגלל שאנחנו כבר לא מזוהים, לפחות רובנו, עם אחד השבטים. ואני חושבת איך הפיוט מנסה להוסיף יופי ליופי. את דיברת קודם על זרימה של צבעים, ובסוף כשמערבבים את כל צבעי הגוש זה יוצא חום מגעיל. זאת אומרת, יש משהו דווקא מאוד יפה ביכולת לשמור על אבנים כל אחת בצבע שלה. אם תרצי אפשר משל למדיניות פלורליסטית ורב תרבותית, ולא לכור היתוך שכולנו הכל. ואני חושבת על החוויה הזאת של המנהיג לובש את עם ישראל. זה מאוד יפה, זה כנראה כבד ואני מניחה גם לא כל כך נוח. אבל יש משהו בוויזואליות הזאת, בתחושה הזאת, שאני לובש, אני מציג, כל מי שרואה אותי, רואה את מי אני מייצג. וזה נפלא בעיניי. כמה קל הרי כשאתה הכהן הגדול, לשכוח את מי אתה מייצג. זה כל כך מתבקש כמעט, אתה כל כך הרבה שנים בתפקיד הזה. אתה רואה אנשים בפריזמה מאוד מצומצמת, המגע שלך עם העולם החיצון הוא מצומצם, יש לך סדר יום כל כך עמוס, כל כך קל לשכוח ולחשוב שכולם בעצם כמוני. ויש משהו בהתלבשות הזאת כל בוקר, שמנכיחה את זה שאני משרת ציבור במובן העמוק ביותר, ויש יופי בציבור הזה. כן? כי אם אני לא עם החושן, אני הרבה פחות מרשים, ואני בעצם לא הכהן הגדול. מה שהופך אותי ויזואלית זה המראה של החושן. וכזה שזה על הלב. לפני שאת ממשיכה, אני רוצה לקחת אותך שנייה אחורה למה שאמרת קודם, ואני רוצה לבדוק איתך, כי משהו כאן בדברים שאמרת עורר בי איזה חוסר שקט קצת. את אמרת ייחוד של כל שבט, ולא לערבב את כל הצבעים כדי שיצא מין חום מגעיל כזה. ואני חושבת שאולי אחת הבעיות שלנו בחברה הישראלית היום, שאנחנו ויתרנו מזמן, ותודה לאל על כך, על התיאוריה של כור ההיתוך, אבל הלכנו מהר מאוד, כמו שנוטים אצלנו, מקצה אחד לקצה שני, לשיח זהויות, שהוא שיח זהויות מאוד מאוד תוקפני, ומאוד אלים, ומאוד מצמית. זאת אומרת, לי יש זהות, וזאת אני, וזה הריבוע שלי, אף אחד לא ייכנס לי לזהות, ואני לא אכנס לזהות של אף אחד, ויש משהו מאוד מאוד מקובע, ואם לך יש זהות, זה בהכרח דורך לי על המשבצת, כן? יש משהו מאוד מאוד מצמית בדבר. אני חושבת שאחד הדברים שהייחוד שלנו כיום, שהמשימה שיש לנו כיום, זה באמת לראות את הייחוד של כל אחד ואחת, לנסות אולי קצת לשחרר את החשיבה של השבטים, אם נחזור לנאום המפורסם של ריבלין, לחשוב על הייחוד של כל אחד ואחת, אבל באופן שזה יכול להתקיים ביחד, באופן שזה מרחיב את הצבע. אני יודעת שאני אומרת דברים שמעוררים מתח, כי איך את עושה את זה? איך את שומרת על ייחוד שלך מצד שני, או בצד אחר את... את שואלת האם אנחנו יכולים לשבת באותו חושן. זאת אומרת, אני חושבת שאת מתארת מצב שבו
לכל אחד, לא רק שיש את הפיסה שלו, אלא אנחנו גם לא חלק ממשהו גדול יותר. עכשיו, אם תוציא אבן אחת, זה כבר לא חושן, ואם האבן היא לבדה, היא לא חושן. זאת אומרת, אני חושבת שזה קצת כמו הצורך במניין שוויוני. יש משהו בניסיון הזה של החושן, וכמו שראינו גם במדרש היפה שהבאת, הסדר המסודר הזה לא באמת עובד במציאות, אבל יש איזושהי כמיהה לבוא ולהגיד לכולם יש מקום, וביחד אנחנו יוצרים חושן. ואני חושבת שתודעת הביחד הזאת, אני מסכימה שהיא חסרה. עכשיו, אני שמחה שאני לא יודעת אם אני גד או יופי. זה מאפשר לי, כן, החושן במובן הזה מאפשר לי להיות סמל, בלי שאני יודעת איזה ריבוע הוא שלי, ואז אני יכולה להגיד את הריבוע הזה היה צריך להגדיל, כי אני יותר. יש משהו דווקא בריחוק מהסמל הזה, שאולי, אם נבחר לקרוא אותו ככה, מאפשר לנו איזושהי אמירה שאנחנו יכולים ליצור משהו יפה ביחד, אבל אנחנו חייבים להיות ביחד. ויש משהו, יש משחק, אנחנו הרבה דיברנו על החושן, אבל הרי יש גם אבני זיכרון, שמונחים על... תסבירי רק אבני הזיכרון מונחים, הנה אני מדגימה, מונחים על כתפיו של הכהן הגדול, רואים את זה גם בציור, אבל לא כל כך שמים לב על זה, ועל כל אבן חרוטים 6 מהשמות. עכשיו, אנחנו לא יודעים בדיוק איך. אז יש לנו פה 2 ניסיונות לארגן, כן? יכול להיות שאני ליד השבט הזה בחושן, אבל אני פה והוא פה באבנים של הכתפיים. יש איזשהו משחק כזה שאולי מראה שיש יותר מדרך אחת ליצור את הקואליציה הזאת, את מי ליד מי ומי רחוק ממי. אם נלך למשל על נאום השבטים שהזכרת קודם, הוא בא ואומר, אני בשבט אחד מתוך 4 שבטים, אבל בחושן אני גם בטור אחד עם קואליציה מסוימת, אני גם בשורה אחת עם קואליציה אחרת, אני גם, יש את אלה שסביבי, יש לי שכונה אחרת, ויכול להיות שאני בכלל עם שבטים אחרים לגמרי, בתוך אבן זיכרון. זאת אומרת, אני מנסה לדמיין מצב שכל אחד יושב כמעט, בטח מתמטית זה לא מסתדר, אבל שיש לנו דרכים שונות. אי אפשר להגיד מה 4, בסדר, יש 12 שבטים, אבל אם עכשיו רוצים לחלק את זה לקבוצות גדולות יותר, המבנה של החושן, בוודאי בשיחה עם אבני הזיכרון, מציע לנו קואליציות וקבוצות וחלוקות שונות, ואולי אני אמצא את עצמי ומשתפת פעולה עם קבוצה אחרת בנושא אחד, וחלוקה בנושא אחר, ואני חושבת שגם את זה קצת איבדנו. יש לנו 4 מסלולים שבהם אין כמעט מפגש, שאלה אם זה 4 או 5, אבל זה כבר שיחה אחרת. יש כאלה שרוצים להוסיף את יהדות התפוצות כזרם חמישי, כשבט חמישי בתוך הדבר הזה. אבל אני חייבת להגיד שאבני הזיכרון מרתקות אותי כבר כמה שנים. זה נראה לי כבד, כן, מה שנקרא להרגיש את האחריות על הכתפיים ממש. ומעניין אותי למה זה אבני זיכרון. זאת אומרת, למה המילה זיכרון מופיעה פה? הרי קשה לי להאמין שהכהן כל הזמן מסתכל, לא כל כך רואים את מה שכתוב פה. רוב הזמן אנחנו הרי לא מסתכלים על הכתפיים שלנו. הוא הזיכרון, לא? הוא המהות, הוא הייצוג של הזיכרון, לא? אבל למה צריך את זה אם יש את החושן? כאילו יש פה איזשהו ניסיון לעוד משהו, להגיד עוד משהו, שאני כמובן לא יודעת מהו, אבל אני רוצה שהמנהיגים שלי ירגישו את כובד האחריות. אני רוצה שהם ירגישו אותי יושבת להם על הכתפיים, כשהם מקבלים החלטות, כשהם מפרשים את האורים ותומים, זה דבר אחד שהייתי רוצה שיזכרו, אבל אני חושבת שיש כאן עוד משהו, ושכולנו בעצם נושאים איתנו זיכרון עבר. כי אנחנו באים בתוך הקשר, בתוך סיפור. זה זיכרון של השבטים. הרי הכהן הגדול ממשיך עם הבגדים האלה הרבה אחרי שגד כאדם ומנשה כאדם כבר הפסיקו להלך על פני האדמה. ואני חושבת שיש משהו בקבלת החלטות של מנהיגות מתוך פרספקטיבה היסטורית. אני רוצה שתזכרי כשאת מקבלת החלטות, במובן הזה אני שמחה שהם הוסיפו את אברהם, יצחק ויעקב לחושן. תקבלו את זה מתוך פרספקטיבה, מתוך אחריות, מתוך כבוד לדורות שהיו, מתוך כבוד לדורות שעוד יהיו. יש אחריות כל כך גדולה באבני הזיכרון האלה. אני לא יודעת ממה הן היו עשויות,
ואני לא יודעת כמה הן היו יפות, בציורים הן מאוד יפות, אבל אני לא כל כך קראתי על זה בפסוקים. אבל אני מרגישה שהשילוב בין כובד האחריות למה מונח על הלב, ואני רוצה שהמנהיג שלי, שהמנהיגה שלי, ככה יקבלו החלטות. וזה זורק אותי דווקא אנחנו בפורים תכף, לאסתר, ולבקשה הכה מרגשת, אולי את רוצה, זה מופיע במצגת. כן, כן, רק רגע. רגע, סליחה. כן. שלפעמים המנהיג או המנהיגה צריכים להיזכר בעיתות מצוקה שיש מאחוריהם עם. וכל פעם מחדש הפסוקים האלה כל כך מרגשים אותי, שהאישה האמיצה הזאת הולכת לבקש משהו שיכול לעלות לה בחייה, וכן, האובחן הזה שמלווה אותנו גם בימים נוראים, נכון? ואומרת, לך, כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי אצום כן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי. ואם קודם רציתי שהמנהיג יזכור אותי כשהוא מקבל החלטות, פה המנהיגה אומרת לי, אני צריכה לדעת שאת איתי, שאני לא לבד שם, שאני לא באה אל המלך, או הכהן הגדול, אל מלך מלכי המלכים, ואין מאחוריי שום דבר. והמערכת יחסים הזאת, של מי צריך לזכור, כן, מי צריך את מי, כדי לקבל כוח ואומץ לקבל החלטות נכונות, היא מאוד, מאוד מעסיקה אותי. ואני חייבת להגיד שזה אחד הפסוקים שהכי מרגשים אותי, שמנהיגה באה ואומרת, אני צריכה לדעת שאתם איתי. אני צריכה אתכם בשביל הכוח לקבל החלטה קשה ומסוכנת, ואני רואה בפגיעות הזאת כוח ענק. וואו. אפרופו הפגיעות, אני שומעת את הדברים שלך, שאת מדברת על 12 השבטים, וקחי בחשבון שהם לא איתנו. אנחנו איבדנו את 10 השבטים. אנחנו כיום 2.5 שבטים, איפה 10 השבטים? על זה אולי נדבר כשנגיע לפסח, אבל כן, אבל מה אנחנו יכולים להגיד באמת על האחים האבודים והאחיות האבודות האלה שלנו, כן? הרי החושן כרגע הוא לא מלא. וזה גם כן, אני חושבת, זה מעניין אותי, כשאני הקשבתי למה שאת אמרת קודם, החושן לא יכול להיות אם חסרה בו אבן, או אם רק אבן אחת. החושן הוא כזה במילואו. ובזה גם כן יש איזושהי תמונה אידילית, אולי לעתיד לבוא, איזושהי תקווה, איזשהו ייחול לעתיד לבוא. אנחנו יודעים שיהודים לאורך הדורות פינטזו, חשבו על 10 השבטים. היו כאלה שאמרו שהם עבדו ולא יחזרו, והיו כאלה שאמרו שהם עבדו וכן יחזרו. יש ז'אנר שלם של אגדות איפה הם נמצאים, למשל האגדה שאומרת שהם נמצאים מעבר לנהר הסמבטיון, כן, הנהר שמשליך אבנים לכל מי שמתקרב אליו בימי השבוע, והוא נח בשבת, אבל בשבת אי אפשר לחצות את הגבול, אז אנחנו נמצאים במין מצב שמצד אחד כשאפשר אנחנו לא יכולים, וכשאנחנו יכולים אז אי אפשר. אם אנחנו רוצים לשמור על מי שאנחנו, כן, זה המבחן, כדי להיות יהודים עד הסוף עם כל היהודים, אם אנחנו שומרים על ההלכה היהודית, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אז זה גם כן משהו שאני רציתי ככה לשים על השולחן, על 10 שבטים האבודים, על הגעגוע, וחוץ מאשר באמת האגדות היפות האלה, שדרך אגב אני מדברת בלשון עבר, יש גם לפעמים ניצול קצת ציני של הגעגועים האלה, על ידי כל מיני קבוצות דתיות שמנסים לגייר כל מיני אנשים ומסיבות פוליטיות וסיבות שאינם דווקא ממין הדבר, אבל יש משהו בדבר הזה שאני חושבת עליו, אם נצא רגע מהצד של הגעגוע ושל הראייה, התקווה הנוסטלגית לאיזושהי שלמות, גם איזושהי ראייה די קונקרטית, ואת הזכרת את זה קודם כשדיברת על השבט החמישי, ביחס שלנו ליהודי ויהודיות התפוצות, ליהודי התפוצות. אני נמחק את זה. ואני חושבת את הזכרת את זה גם בדברים שלך, כשדיברת על השבט החמישי, ביחס שלנו ליהודי התפוצות. שזה אחד הדברים שככה יושבים לי על הלב,
כן? אם את דיברת על דברים שיושבים על הלב, ודברים שמעיקים על הכתפיים, זה דבר שיושב לי על הלב ומעיק על כתפיי. כי כשאני מדברת עם חבריי וחברותיי מהתפוצות, ונדמה לי שגם את חווה חוויות דומות, אני חווה חוויה מאוד עמוקה של עלבון. זה אנשים שהם אוהבים את מדינת ישראל, אנשים שנאמנים למדינת ישראל, אנשים שמזכירים את מדינת ישראל בתפילות שלהם, ואנחנו לא מתייחסים אליהם בצורה שאנחנו ראוי שנתייחס אליהם, אנחנו לא מתייחסים אליהם כאילו הם נמצאים באמת על החושן שעל ליבנו, וזה משהו שאני חושבת שזה משימת דורנו מאוד מאוד חשובה, לשנות את היחס שלנו לאחים והאחיות שלנו ביהדות העולם. אני מסכימה לגמרי, אני גם חושבת שאנחנו לכל אורך השנים, כשרוב יהדות העולם לא הייתה כאן באופן בולט, אז בחושן המטאפורי הזה, ובמה זוכרים, יהודי התפוצות זכרו או התגעגעו אל מדינת ישראל, או אל ארץ ישראל, או אל יהדות, כל פעם ביהדות ירושלים, כל פעם בהקשר ההיסטורי שבו זה היה. ולנו יש עדיין ציפייה שהם על חושן ליבם יישאו אותנו, אבל אנחנו לא כל כך זוכרים להיות להדדיות הזאת. זאת אומרת, אנחנו גם צריכים לזכור אותם. גם לנו יש תפקיד מולם. ובאמת אני חושבת, אולי שווה לי פתאום להסתכל על פורים, נכון? פורים הוא חג של יהדות התפוצות, שאנחנו אימצנו. פורים מחוץ לארץ ישראל, הוא לא מזכיר את ארץ ישראל. אסתר ומרדכי, הם כבר לגמרי מדברים באנגלית, נכון? אבל אנחנו עדיין שמים תענית אסתר. אנחנו עדיין אומרים לה, אנחנו איתך. ואולי זה מעניין, כי הרבה פעמים תענית אסתר הפכנו ליום מודעות, להגינות ולמאבק בהגינות. אבל אני פתאום חושבת, אולי יש פה גם משהו של יהדות התפוצות ויהדות ישראל, שאומרת, צומו עליי, אני חיה בסיטואציה מורכבת, אני צריכה לדעת, אני יהדות התפוצות, צריכה לדעת שאתם פה בארץ ישראל, שאתם איתי. בדיוק כמו שאנחנו לפעמים מבקשים מהם, צומו עלינו, בואו תראו לנו שאתם איתנו. ואולי יש פתח כזה. אסתר פתחת פתחים. ביקשו ממני ללמד בשיעור לרבנים האמריקאים של התנועה הרפורמית, והיו שם הרבה רבנים, זאת אומרת, זה היה שיעור שנתנו אותו כמה רבנים, והיו שם, לא יודעת מה, איזה 200 אנשים, והמנחה אמרה בהתחלה, ונחמד שכולכם איתנו, ובלה בלה בלה, וכולנו כאן איתכם אלה שנמצאים בטקסס, ואז אנשים מטקסס התחילו לכתוב בזום, כן, תודה רבה על הסולידריות וזה, ואני אמרתי לעצמי, פדיחה, אני לא יודעת מה קרה בטקסס. מה קרה בטקסס? התברר, אחר כך בדקתי וראיתי שהיו שיטפונות, והיו אסונות, והיו דברים מאוד מאוד קשים, אבל זה מעניין, כן, מה שרואים משם לא רואים מכאן, בשבילם זה משהו שהוא נורא נורא נוכח, זה משהו שקורה כל הזמן, ובשבילנו, אנחנו חיים באיזושהי מציאות אחרת, וזה בסדר, זה בסדר שיש לנו את המציאות הלוקלית שלנו, הישראלית, לא חסרות לנו צרות, אבל גם את הדבר הזה שאת אומרת, כן, להרחיק ראות גם לאחינו ואחיותינו. ואני פתאום חושבת שבחושן, הרי יש לנו 2.5 שבטים שהם בעבר הירדן המזרחי, אבל הם בחושן. ואולי הסמליות הזאת של החושן, עם כל המורכבות שלה, וזה שנשים לא שם, ולא ברור עד הסוף מי כן שם, יש משהו שאומר, גם אם אתם פיזית לא פה, המנהיגות היהודית, מי שנכנס או מבקש את פני השכינה, מבקש לשוחח עם הקדושה, חייב לשאת על ליבו את כולם. מתוך ידיעה שכולם הזה הוא בלתי אפשרי, ובכל זאת. ואנחנו לא מוותרים ביודעין על אף אחד. גם אם בשגגה ויתרנו, אז צריך לכתוב את הפרשנות החדשה שתסביר איך בדיוק כל אחד נכנס לתוך החושן הזה ולתוך אבני הזיכרון, כדי לוודא, ואני חושבת שאת הכהן הגדול, אני הכהן הגדול, כל אחד הוא הכהן הגדול בתפילתו היום. איך אנחנו באמת יודעים לבקש לא רק על עצמנו ועל השבט שלנו ועל הדומים לנו ועל הקרובים לנו, כמה קשה להתפלל תפילה באמת עבור כל ישראל, שלא לומר עבור כל בני אדם באשר הם. ואולי זה השיעור של החושן. נכון, נכון. אני רוצה תכף לחזור למה שאת אמרת לכולם הזה, אבל לפני כן רק עוד הערה אחת, דיברת על יהדות התפוצות, ואני לא אומרת את זה עליי חלילה בביקורת, זה ביטוי שאני השתמשתי בו תמיד, כן? תמיד אמרתי לעצמי להגיד גולה, כמו שהגננות והמורות היו משתמשות, אנחנו לא נגיד גולה, כי גולה זה מילה שנותנת ערך שלילי לעניין הזה,
אבל היום יש גם ביקורת על הביטוי תפוצות, או באנגלית דיאספורה, כן? כי המשמעות של זה שיש הארץ ויש חוץ לארץ, כן? נכון, בתור ילדים חשבנו שיש ארץ שקוראים לה נכון, חוץ לארץ. חוץ לארץ, ברור, משם המתנות באות. זהו, אז אני חושבת שהיום לימדו אותי שיותר נכון להגיד יהדות העולם, כן? יהדות ויהדות העולם. אני ישראל, מקבלת, למרות שאני כן אנחנו, חושבת שיש תפקיד מיוחד אני מסכימה. ליהדות בישראל ובעברית, אני מסכימה, זה לא רק עניין מספרי, כן? זה לא רק כמה אנשים, כמה זה גם, ישראלים יש, אבל אין ספק שיש לנו תפקיד סגולי בעניין הזה. אבל חשוב לי להנכיח. זה ביטוי יפה יהדות העולם. ואת דיברת כאן על כולם, אז בואי נתייחס רגע לעניין הזה של כולם. שלחה לי אתמול חברתי חנה פנחסי. היא לא יודעת מי עשה את זה, אז אם מישהו מהצופים שלנו יודע, תגידו לנו כדי שנוכל לתת קרדיט. לקחו כאן תמונה של הכהן הגדול ועשו לו אדפטציה מסוימת בתור הצעה לתחפושת לחג הפורים. אז אתם רואים, יש לנו כאן הכהנת הגדולה, ויש לנו גם כהנת הדיוטה, כן? אז זה גם כן בעניין הזה של המגדר, כן? איך אנחנו מכלילים באמת את כולם בתוך הסיפור שלנו. מעניין. מעניין כמה זה נראה לי טבעי. כן? אולי כי הסמלה כל כך משויכת לנו היום למגדר הנשי, אבל זה באמת מעניין. מעניין אם מישהי אכן תתחפש כך ומה היו התגובות. את יודעת, אם אני חושבת על זה, אז בחקר המגדר הרבה פעמים מדברים על הכהנים בבית המקדש כמגדר בפני עצמו. gender unto itself, כן? יש זכרים, יש נקבות ויש כהנים. והכהנים היו, כביכול תפקדו כאיזה מין מגדר חוץ מגדרי, כאשר הם היו בבית המקדש. רוב השנה הם היו בבתים שלהם. והמגדר הכהני, אם נוכל לקרוא לזה ככה, היה מגדר די נשי, אם חושבת על זה, כן? יש דגש על השיער שלהם, והם צריכים, כן, והם לא יכולים להיות שיכורים, ובעצם מה הייתה העבודה שלהם שם? הם כל הזמן בישלו וניקו, כן? עבודה שהיא סך הכל עבודה די נשית. אז גם כן משהו שאולי גם הדבר הזה גורם לך להרגיש שזה, התמונות שאנחנו רואות כאן לפנינו, הן לא כל כך יוצאות דופן. וזה מחזיר אותנו לשיר של חווה פנחס כהן, על איך עבודת המטבח ועבודת הכהן, לא שעבודת המטבח צריכה להיות נשית, אבל באופן מסורתי נשית, איך הן דומות, או יכולות להיות דומות במהות שלהן, וכמה כוח אפשר לשאוב מזה למעשה היומיום. אני לא יודעת אם את מכירה, אבל את ממש הזכרת לי עכשיו סדרה שלמה של תחינות. יש, את יודעת, את התחינס, שתפילות של נשים, בדרך כלל ביידיש או בגרמנית, ככה מראשית העת החדשה, שהרבה מהן קשורות למצוות שהיו של נשים, כן? חלה, נידה, תורת המשפחה והדלקת נר. אז בין התחינות להדלקת נר של שבת, יש איזה מין מוטיב שחוזר בתחינות רבות, שבהם נשים מציגות את עצמם כאילו שהן הכהן הגדול בביתם, כן? הן מדליקות, הן מעלות את האור, וזה משהו שקצת דיברנו עליו בפרשת תרומה, הן מעלות את האור, כשם שהכהן הגדול העלה את האור בשעתו בבית המקדש. אז ככה קצת הזכרת לי עכשיו. כן. אז לקראת סיום, חושן וחושנים, אנחנו הרבה חושבים על חושן דווקא בתקופה הזאת, כשהרבה מאיתנו פוגשים אלו את אלו באמת בחושן הזומי, ורציתי לשתף איתכם תמונה שיצר בעקבות תמונה מהמאה ה-19, הרב עודד מזור, שהוא כאן הביא את הכהן הגדול, ועל חזהו החושן של הזום, כן? איך אנחנו יכולות להיות ביחד בתקופה הזאת, גם אם פיזית זה לא כל כך קל להיפגש, עדיין אפשר לפגוש אלו את אלו ביחד, בזום הזה של המפגשים הווירטואליים שלנו. שהם לא וירטואליים, הם מפגשים אמיתיים.
אז אולי אני אוסיף דווקא כשלאט לאט נפתחים שערי המפגש ועולים המתחים הלא פשוטים בין המתחסנים ולא מתחסנים, ולכל אחד יש עמדה מוצקה וברורה, וביותר ויותר פורומים אני רואה את המורכבות של הסיפור. אז הלוואי שנזכור שכדי לבוא אל הקודש, אנחנו צריכים לשאת על ליבנו את כולם, גם אם זה קשה, וגם אם זה מכאיב, וגם אם צריך למצוא פתרונות ופשרות ופתרונות יצירתיים. אני מאחלת לכולנו שלא נפסיק לבקש לבוא אל הקודש, וכשאנחנו באים אל הקודש שבאמת נעשה מאמץ בחמלה ובצניעות לשאת על ליבנו את כולם, כי אחרת אין חושן. שנישא את כולם, ונדאג לבריאות של כולם, אמן ואמן, ולאחריות המשותפת, וליכולת להמשיך יחד, גם ברגעים מורכבים וקשים. זו אחריות לא פשוטה, ללא ספק. תודה נעמה דפני קלן, תודה רבה, נעם לי מאוד. תודה רבה דליה מרקס, שבת שלום ופורים שמח.